חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, בוקר טוב. בוקר טוב רזי. את מצטרפת לטריומווירט הזה שהולך ונרקם, או את מחוץ לו? קודם כל אני רוצה להעיר רזי, אני שמעתי אצלך עכשיו את השר כץ וקודם לכן את הרעיון עם ראש הממשלה נתניהו, וחשבתי שאני לא מאמינה למשמע אוזניי. ראש הממשלה מדבר על זה שמפלגות השמאל, לא מדובר במפלגות שמאל, מדובר במפלגות מרכז, מנסות להפיל אותו. הוא מתייחס לעניין הזה כאילו מדובר כאן למערכת הבחירות, כאילו מדובר כאן בהפיכה, במפלגה, במדינה דמוקרטית מתוקנת. בחירות נועדו להחליף את השלטון, לכן אנחנו הולכים לבחירות. מה זה הדבר הזה שמנסים להפיל אותו? האם הוזמנת לפגישה המשולשת? אז לא הוזמנתי לפגישה המשולשת, וזה לא נראה לי מקרי. מרץ התעוררה, יש התעוררות בשמאל. בשבוע האחרון מרץ קיבלה 7 מנדטים בסקרים. מרץ מתחזקת. 7? ראיתי 5. 7 בסקר אצל איילה חסון ביום חמישי האחרון, אבי דגני. בעצם מרץ היא המפלגה היחידה שמלכתחילה התחייבה שלא לשבת עם בנימין נתניהו. הקול הבטוח היחיד שאמר זה לא אופציה בכלל. וראינו ביום שישי האחרון את הספין של הספינים. הולכים לדבר על הקמת גוש חוסם, גוש וירטואלי של 3 מפלגות מזגזגות, שאין לו התכנות כזאת, כי אנחנו הראשונים רזי, שנתמוך בגוש חוסם נגד ביבי נתניהו. אבל מה לעשות, הכוח שלכם לא שווה לכוח המצורף והמשותף של העבודה, יש עתיד, קדימה והתנועה של ציפי לבני. זה נכון רזי, אבל יש לי חדשות בשבילך, אין כוח כזה מאוחד כרגע בשלב הזה, ואין אפשרות להקים גוש מרכז בלי שיהיה שמאל גדול. ולכן מי שרוצה כאן גוש מרכז חייב שמרץ תהיה גדולה וחזקה. כי, ובואו עכשיו נפרוט את זה לפרוטות, יאיר לפיד מכריז שהוא לא שולל כניסה לממשלת נתניהו. שלי יחימוביץ', אני חושבת בעקבות הקמפיין המוצלח של מרץ, הודיע שהיא לא תצטרף לממשלת נתניהו. היא התחייבה, בשלב זה היא לא התחייבה לקיים. וציפי לבני, שיזמה את הספין הזה, עושה ספין על הגב של הציבור, מנסה להציג איזשהו מצג שווא של התארגנות, אבל בעצם היא אינה מתחייבת שהיא לא תצטרף לממשלת נתניהו. ולכן מרץ, קודם כל, אתה יודע, יש משהו די מביש בעובדה שמתחילים את המהלך הזה בחרמות ונידויים, אבל אני ממש לא מתרגשת מזה. אני יודעת שהמרכז זה המקום הכי נמוך בפוליטיקה הישראלית שבורח מהזיהוי שמאל. בוא רגע נזכיר רזי. אבל את נהנית מאוד מזה שהם משייכות את עצמן או משייכים את עצמם למרכז, כי זה מבדל את מרץ ונותן לה עוד מנדט אחד או שניים. נכון. ועדיין מפארת את הצעד הזה שלהם. תראה רזי, אני גאה להגדיר את עצמי כאשת שמאל. אני שמאלנית, שמאל זה שוויון, זכויות אדם, דמוקרטיה. מרץ היא המפלגה היחידה שנהגה בשקיפות ואמרה, כן. אנחנו לא נשב עם ביבי. רגע, תראה מה קורה למרכז. שלי יחימוביץ' אמרה שלהגדיר את מפלגת העבודה שמאל זה עוול היסטורי. ציפי לבני יחביע את ניצנה מהרגע שהוא עז לומר שמאל, עשו לו משפט חברים וישר הם כולם אומרים שהם מרכז. ויאיר לפיד בכלל אמר, אני לא חלק מגוש מרכז שמאל, אני רק במרכז. Okay. לכן יש שמאל ברור, שמאל חזק, ואם רוצים כאן קול בטוח אמיתי נגד ממשלת נתניהו, צריך להצביע למי שלא יחבור לעולם לממשלה הזו וישמור על האינטרסים של השמאל מחוץ לממשלה. זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה רבה לך.